יום ראשון, החרמנות לא נותנת לישון, הוא שולח לך פעם מיליון עוד היי. כבר נהיה מאוחר, הוא נהיה ממורמר יום שני, כבר שולח פרצוף עצבני, ובערב... ומה יהיה, ממי? תתני להכיר אותך קצת. את פה? כל שעה גם סימן שאלה, אולי תשחרר, עוד שנייה היא קוראת לשוטר, לא היא לא בסוף עוד תתפשר איתך. אין, בדוק היא רוצה אותי. איש מוזר אתה עושה, מהר תוותר, לא אתה לא שעון מעורר, רק כמו הרפס חוזר וחוזר, אז די, עוד דקה יש כבר צו הרחקה, לך מכאן. אז הופכים הימים, ובמקום לנסות להבין שתזרום איתו רק יד ימין, הוא סתם עוד ממשיך לתקשר עם עצמו לבד, איש דמעוני. נו מה יהיה, ממי? מתי תעני? קחי את הזמן, נשמה, אני אדם סבלני. את פה? לא מובן איך אתה מכולם הגעת ראשון לביצים. אז אולי תשחרר, כבר חפרת באינבוקס באר, רק יושב מול מסך מרייר יד בה. אין, בדוק, היא רוצה אותי. איש מוזר אתה עושה, אז פשוט תוותר, לא אל תבוא גם מיוזר אחר, לך תשים קרם ביד, תסתדר לבד, אם ימין גם תשלול יש את שמאל, לך מכאן.